אוקיי okay, חברים וחברות, הגענו לסיומו של קורס שיווק בפייסבוק לעסקים. בקורס קיבלתם כלים רבים במטרה להצליח בזירת הפייסבוק ולשווק את השירותים והמוצרים שלכם באופן הנכון ביותר. כמה המלצות לסיכום. רשתות חברתיות ככלל ופייסבוק בפרט עוברות שינויים חדשות לבקרים, אל תיבהלו מריבוי הכפתורים והאפשרויות. אני מעודדת אתכם לנסות ולהתנסות ברשת ולנצל את הפלטפורמה למטרות העסקיות שלכם. יחד עם זאת, שמרו על החוקים והכללים של המגרש החברתי, ותזכרו שהרשת החברתית היא שיחה, ועלינו להיות חלק ממנה. כמו שדיברנו במהלך הקורס, למכור מבלי למכור. מקווה שחידדתי עבורכם את ההבנה וההבחנה בין פרופיל אישי ודף עסקי, ושהפייסבוק הפך מובן ונגיש יותר עבורכם. אנא, תיישמו את שלמדנו בקורס, כי בעזרת הכלים שרכשתם תוכלו לשפר את התוצאות העסקיות שלכם. שמחתי להיות המדריכה שלכם בקורס זה. אני ורד חורי, מרצה ויועצת לשיווק באינטרנט, בעלת EWISE שיווק חכם ברשת. ב-EWISE אנחנו ממנפים את לקוחותינו בעזרת הקמת וקידום אתרים באינטרנט בכלל וברשתות חברתיות וגוגל בפרט. אני ממליצה לכם לצפות בקורסים נוספים באתר הסקולי ולהרחיב את עולם התוכן שלכם בכל הקשור לשיווק, מיתוג ופרסום באינטרנט. אז נתראה בקורסים הבאים, בהצלחה לכולם. תודה ולהתראות.